שלום לכל המלמדים היקרים. היום אנחנו נלמד להכין קישור קבוע לגוגל מיט. אז איך עושים את זה? נעבור על כל השלבים מההתחלה עד הסוף בעזרת השם, זה לא מסובך בכלל. קודם כל אנחנו כותבים בגוגל סביבת ענן משרד החינוך. נעשה את זה ביחד. הנה הגוגל שלנו, אנחנו כותבים פה סביבת ענן משרד החינוך. יפה. בוחרים באופציה הזאת הראשונה ומגיעים לפורטל עובדי הוראה שלנו שאנחנו מכירים אותו ונכנסים לסביבת ענן לחינוך גוגל. יפה. הגענו לעמוד הזה וכאן אנחנו בוחרים את המחוז המתאים לנו, כמובן המחוז החרדי. לחצנו עליו ואת הדף הזה כולנו מכירים, מכניסים תעודת זהות, קוד משתמש מי שיש לו, ואז אנחנו מגיעים לקלאסרום. מה עושים בקלאסרום? זה בעצם הכיתה שלנו, לא חייב להשתמש בזה כל הזמן, בשביל הגוגל מיט אנחנו ניכנס לשם, אבל אנחנו נראה שם את האפשרות ליצור כיתה. בסדר? זה נראה ככה, בתוך העמוד, יפתח לנו אפשרות של יצירת כיתה, פשוט יוצרים את הכיתה. אחרי שיצרנו את הכיתה, נפתחה לנו הכיתה שלנו, כתבנו תורה, בית אחת, הרב הראל מעודד, כל אחד כמובן עם הפרטים שלו, וכאן תהיה לנו אפשרות של יצירת קישור. במקום הצטרפות יהיה כתוב יצירת קישור, וזה בעצם יהיה הקישור הקבוע שלכם. כשאתם תרצו להיכנס לגוגל מיט במקום הזום, תלחצו על האפשרות הזאת. כאן יש לנו את הסימן הזה של הוידאו, תלחצו על האפשרות הזאת, וכל מי שיקבל את הקישור שהבאתם לו יוכל להיות איתכם יחד בגוגל מיט. בהצלחה, לשאלות מוזמנים להתקשר.